הגוף שלנו לא בנוי לעבור ממנוחה למאמץ ללא הכנה מוקדמת. לכן מומלץ לבצע חימום של 5 עד 10 דקות לפני כל אימון. החימום צריך לכלול מתיחות קלות לשחרור המפרקים ואת אותו סוג הפעילות שתכננתם לעשות, אבל בקצב איטי ובעוצמה נמוכה יותר. למה הכוונה? אם אתם מתכוונים לבצע פעילות אירובית, התחילו את 5 הדקות הראשונות של האימון בקצב איטי. לאחר מכן, הגבירו אותו והמשיכו לעבוד בקצב האימון הרגיל שלכם. אימון התנגדות או כוח רצוי להתחיל בתנועות סיבוביות של מפרקים, ולאחר מכן מומלץ לבצע סט חימום. זאת אומרת, 15 עד 20 חזרות של התרגיל ברמת קושי נמוכה. החימום יקטין את הסיכוי שלכם להיפצע, יאפשר לכם להאריך את האימון ללא קושי וללא כאבים, ויביא אתכם לתוצאות הרבה יותר אפקטיביות. פשוט זכרו, אימון טוב מתחיל בחימום טוב. בהצלחה.